קבוצת תהליך פסיכואקטיבית, רוני ואיילון, רוני איילון ונורית איילון, ירושלים, מפגש 6, שיטת IFS. טוב, אז התוכנית שלנו, מאחרים, כן, יגיעו לאט לאט לאט. אז התוכנית שלנו היא היום לדבר קצת על נושא של IFS, שזה גם כן מאוד מאוד כלי טיפולי מאוד מאוד טוב, גם עצמי וגם בשביל לעבוד עם חברים או עם אנשים. שבוע הבא אנחנו נעשה שוב פעם, היות וכבר קיבלנו הרבה הרבה כלים של עבודה בשביל לגעת בכאבים, בטראומות שצפות, אני מזכיר לנו, היה לנו את הסדונה, את ה-EMDR, ש-EMDR, שוב, אפשר גם לעשות את זה לבד, נגענו בזה ממש... עיבוד הטראומה, וזה גם מה ש... עיבוד הטראומה, וזה גם חלק גדול ממה שאנחנו עושים ב-12 צעדים בתוכנית, זה היכולת להפוך את זה ממשהו פנימי, להוציא את זה החוצה, למעגלים חיצוניים יותר. כל מה שאנחנו עושים, כמעט הכלי העבודה הטיפולי העיקרי של הקבוצות, שזה בעצם מה שאנחנו עושים בהכשרות, זה לוקחים את הסודות, את החוויות שאנחנו שמרנו בפנים כל השנים, כן? אם זה פגיעות מיניות, מה שעברתי בתור ילד ולא סיפרתי אפילו להורים שלי ולאף אחד, ובגלל ששמרתי את זה בפנים, אז זה בעצם מלווה אותי כל הזמן, וזה נדבק אליי, וזה הופך לאישיות שלי. ואם מישהו לא יודע מה צחק עליי, או יליב אותי, אם זה במשפחה או אם זה בחוץ, ולא סיפרתי לאף אחד, כי זה מאוד מאוד היה מבייש, אז אני משאיר את זה בפנים, בעולם הפנימי שלי, וזה נהפך לכיסים של מוגלה בתוך הפנימיות שלי, והכיסים של המוגלה האלה הופכים לחלק מהאישיות שלי, זה חלק מהסיפור שלי, שמלווה אותי כל החיים, וזה גורם לי אחרי זה לשחזר את הדברים האלה בתוך מערכות היחסים שלי בעתיד, בתוך ההתנהגות של העתידית שלי, וזה מלווה אותי. וכל העבודה של התוכנית זה להוציא את זה החוצה. מה הכלי של ההכשרה? שיתוף. האם אני מסוגל לבטא את הדברים שאני מרגיש בפנים? עצם היכולת שלי לגעת בזה, לקבל את זה, כי כל החיים אנחנו רוצים להסתיר את זה אפילו מעצמנו, ההכחשה והרמייה העצמית, זה הכל כדי...